שלום קרן, מה שלומך? שלומי בסדר, אני מניחה שמה? שלומך חגיגי משהו לקראת השקת אלבום חדש? חגיגי במיוחד הייתי אומר, מאוד שמח, הנה הוא ביד שלי, אני מחזיק בו אחרי שנתיים. האלבום נקרא בחור חדש, והוא יצא בדיוק היום. יצא בדיוק היום, וגם אנחנו רואים עכשיו את הקליפ של השיר דאו האותיות. הגעת במיוחד עד לונדון? לא במיוחד, היינו בטיול, ולקחתי איתי מצלמה, שאני לוקח לכל טיול, ואמרתי לחברה, אני חוזר עוד 3 שעות, הלכתי וצילמתי את הנוף ואת עצמי, ובאתי לכאן וערכתי את החומרים. לא, אתה רציני? וזה מה שיצא, אמיתי לגמרי. ככה? לוקח מצלמה קטנה 3 שעות ומתקתקים קליפ? לגמרי, זה יצא ככה, לשמחתי. טוב, יפה. מה עם כוס של יין? כוס של יין, אפשר להרים כוס של יין, זה גם שיר שהפתיע אותי, לפני 4 חודשים הוא יצא, כבר 16 מיליון צפיות. תגיד, העניין הזה של הצפיות נהיה עכשיו לכם הזמרים יותר חשוב מהשמעות ברדיו, או שלא צריך להיסחף? צריך להיסחף וצריך גם לאהוב את השמעות ברדיו. הייתי אומר שזה מדד מאוד מאוד חשוב. לזמר שמוציא שיר, הוא רואה כמה הענות, זה שקוף. רואים כמה אוהבים את השיר, ואת רואה שכשהשיר עולה בצפיות, אתה מגיע להופעה, וכולם מבקשים אותו, וכולם שרים, וכולם מגיעים להופעות. אבל לא פחות חשוב, זה ההנאה הזאת לשמוע באופן אקראי את השירים ברדיו. אבל אתה יודע, אולי אני קצת אהרוס לך את החגיגה, כי נגיד כוס של יין השיגה עד עכשיו 16 מיליון צפיות, שזה מאוד יפה, אבל סטטיק ובן אל בשיר החדש שלהם, בתוך 3 ימים הגיעו ל2.5 מיליון צפיות. מה אתה אומר על זה? את לא הורסת לי את החגיגה, ההפך, את משמחת אותי, כי אני שמח בשבילם. אני חושב שהם הביאו משהו חדש, משב רוח מרענן של מוזיקה, שזה ממש טוב. אין קנאה קצת? ממש לא. אני חושב שכל אחד רוצה לשבור את השיא של עצמו. וזה קרה גם בקרמלה, עכשיו שמככב בכל מקום. וסטטיק ובן אל, אני מאחל להם שימשיכו, ואנחנו מופיעים באותם במות, וימשיכו להופיע את כל השנים שגם אני שר, שזה יהיה עקבי וימשיכו להפתיע מחדש. נראה את אורך הנשימה, אתה אומר. אז אמרנו... לא נראה, אני מאחל להם. אני יודע שזה יהיה גם. גם זה השיא עכשיו של עונת החתונות. איך זה הולך? מופיע כמעט כל ערב? אנחנו עכשיו בשיא העונה, נכון. אנחנו מופיעים כל ערב, כל פעם באירוע אחר, חתונה אחרת, משמחים, מתרגשים, וחלק מהחלום של הרבה זוגות צעירים. עכשיו אני מקווה בשבילך שאתה מדווח על זה למס הכנסה. בטוח שכן. תגיד, אבל זה מקור ההכנסה העיקרי? ההופעות האלה, האלבומים, הפעילות הדיגיטלית, מה בעצם עכשיו בעידן של היום הוא מקור הכנסה לזמרים? כל הגורמים שאמרת בעצם. כי נראה לי מבחוץ, כן? נראה לי שחתונות זה עסק לא רע בכלל. לגמרי, וזה הלחם והחמאה, ואנחנו מאוד משקיעים בזה. אנחנו גם באים עם מפרט טכני מאוד מאוד גדול, עם צוות מאוד גדול שמכבד את עצמו, ואני חושב שלהיות חלק מחלום זה לא מובן מאליו, אז אנחנו מכבדים את הדבר הזה, וגם מתפרנסים מזה. כוס של יין מבקשים כמה פעמים בלופ בהופעה כזאת? זה קורה פעם אחת, אחרי זה הדי-ג'יי יכול להשמיע, יש כל כך הרבה שירים להכניס לתוך שעה של הופעה, אז אנחנו משתדלים לעשות את זה על הצד הטוב ביותר. תגיד, אם אני רוצה עכשיו להזמין אותך לחתונה או לאירוע, כמה אני אצטרך לשלם? את עצמך? אני לא יודע אם הייתי לוקח לך כסף, אבל... לא, בלי הנחות סלב, עזוב, כמה התעריף? קרוב ל-50-55 אלף שקלים. לא רע, וזה בהופעה אחת בערב אחד, או שיש יותר? אם תזמיני, אז יהיה כפול. משה פרץ, שיהיה בהצלחה עם הדיסק החדש. תודה רבה לכם. תודה.